עצמאי, חשבתי על זה. לא יודע, אני לא כל כך אוהב את הרעיון של לעשות עליי סרט, זה לא... אז חשבתי שאולי תלמדי אותי צילום? זה אומר שאתה תצטרך להגיע לתל אביב, אבל... כשאתה שם מצלמה מול מישהו, אז משהו נפתח. אני יהודה פרומן, תקועה, העולם שלי זה לעבוד את השם. לפתור בעיות בעבודת השם, לפתור שאלות, גם אם אני אצא חילוני, לפתור את השאלות האלה. בית שלו. זה אבא שלי. להביא לידי מגע בין יהודים לערבים. זה מפריע לך שאני מצלם אותך, אבא לי? לא, זה נעים לי. אני רוצה להתמסר אליך. אבא לי, אז מה יקרה אם אני לא אתפעל על ערבית היום? זה מעניין אותך העולם הזה? כפייה זה הדבר הראשון הרוחני שבן אדם חווה. אמרת לי, התחיל למרוד באבא. אתה בול אבא שלך. כן? הקטע הזה שאין לך שום חיבור למציאות. אמיר, אני מרגישה איתך שאני שומרת עליך. אז אני אומר לך שלא צריך לשמור עליך. לא? דבר מאוד גדול, להיות אתה עצמך. אבל תגיד לי משהו אחד שהצלחתי בחיים שלי. אני... מפחד.